אז בעצם המשימה שלנו, המשימה שלנו והמטרה שלנו בסיסטמטיקס ובכלל עם מאסטרוס וכל החברים שלנו, זה לאפשר לכם לפתח את המערכות שלכם בצורה הכי מהירה אפשרית. ואנחנו עובדים יחד. אנחנו זה מאסטרוקס, זה יחד עם הפרטנרים שלנו ויחד עם הפתרונות ה-third party שלנו, ואנחנו בסיסטמטיקס, המטרה שלנו היא לעזור לכם לפתח את המוצרים שלכם. אז בואו נתחיל בראשון, מאסטרוקס. מאסטרוקס, החרטה על דגלה לשפר את מהירות הסימולציה שלכם פי אלף. ואיך עושים אלף? המון צעדים קטנים. אז בואו נשפר את מהירות הכלי פי 10, בואו נאפשר שיטות עבודה חדשות שמאפשרות גם כן לשפר את מהירות העבודה פי 10, ובואו נבצע אוטומציה, ונעיז גם פי 10. ואם ניקח את שלושת אלה והם תורים אחד לשני, אנחנו נוכל לרוץ בצורה שהיא פי 1000 יותר מהירה. אז מהירות הכלים, מה חדש במטלה בסביבת ההרצה עצמה? השימוש בחומרה קיימת, יש לנו היום מולטי-קור ו-GPU, אז בואו נשתמש בהם, כי זה זמין וקיים, אז בואו נשתמש בהם. workflows חדשים שאני תכף אגע בהם, ואוטומציה, כמו ייצור קוד, כמו נושא של יצירה של דוחות וכן הלאה. אז שיפור מהירות הכלים. מי שעבד עם מטלה מגרסה 2016A ואילך, ראה שמבלי לגעת בשום דבר בקוד שלו, הקוד רץ יותר מהר. מבדיקות שמאסטרוקס עשו, זה רץ בין פי 2 לבין פי 60 יותר מהר עבור אותו קוד. הדבר היחיד שהשתנה זה רק הגרסה. יש יותר ויותר פונקציות של מטלאב שהן נתמכות בעבודה במולטי-טרדד. מה זה מולטי-טרדד? אני לוקח פונקציה אחת ואני ממקבל אותה לרוץ על כמה ליבות בבת אחת, בלי לעשות שום דבר. אוקיי, FFT למשל, זה אחת הדוגמאות לזה. FFT רץ הרבה יותר מהר מאשר פעם. ולבסוף השימוש בחומרה קיימת, השימוש במולטי-קור, במעבדים שיש לנו היום, והשימוש ב-GPU שיש לנו היום, שכל מה שאני צריך לעשות זה איזשהו שינוי ממש קטן של הקוד שלי. אוקיי? אז מבחינתכם אתם מקבלים הרבה יותר, בהרבה פחות עבודה מצדכם. ובכלל להיות מסוגל גם לרוץ על כל המערכות האלה, אז יש גם טיפוסי משתנים חדשים. טייבל, או טיים טייבל, השימוש בטולרי שתראו גם במסלול של דאטה אנליטיקס, וסטרינג. אני מחכה לסטרינג כבר לא יודע כמה שנים, כן? כיכר זה לא בדיוק הדרך הכי נכונה לעבוד עם זה, כן? אבל סטרינגים היום מאפשרים לכם לעבוד בצורה הרבה הרבה יותר מהירה. ופה למשל, כל מה שאתם צריכים לעשות כדי לעבוד עם המחשוב המקבילי שלכם, פשוט בתוך התפריט של מטלאב, ללחוץ על פארלל ולבחור את סוג ההרצה שלכם. workflows חדשים, אז apps. apps זה הדרך הכי נוחה והכי פשוטה לבוא ולבדוק משהו חדש. אני משתמש בכלי אינטראקטיבי, ויזואלי, מאוד קל לי לבחור, מאוד קל לי לבצע שינויים, ואת התוצאות אני יכול לנתח ובקלות להפוך אותם לאיזשהו קוד, ובקוד הזה אני יכול להשתמש. לאחר מכן כדי להריץ אותו על עוד סביבות אחרות, או על אלגוריתמים שונים, או על אינפוטים שונים. אוקיי, תראו את זה קצת במשין לרנינג, כל הרגרשן לרנר והקלסיפיקיישן לרנר לאפס. החיבור ל-IoT ורכיבי ThinkSpeak. יש לנו היום המון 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 חיישני קצה, שמודדים נתונים, רוצים להגיע לנתונים האלה, להתחבר אליהם, לקבל אותם ולהתחיל לנתח אותם. ואנחנו יכולים בהיבט הזה או להתחבר לרכיבים קיימים, או לתכנת רכיבים חדשים. אוקיי? אז את האלגוריתם שלי, את הליבה, את המוח שאני רוצה לשים בתוך המעבד החדש שלי, אני יכול לעשות אותו בעזרת מטלאב, ללחוץ לכפתור וזה ירוץ בסביבה החדשה. עבודה על ביג דאטה. אז כל מה שקשור להרצה, לקחת אלגוריתם קטן שרץ אצלי על ה-PC, על איזשהו מטריצה בגודל של 100 על 100, ועכשיו אני רוצה להריץ את זה על מאות ואלפי נתונים, אני פשוט לוחץ על כפתור וזה עושה לי וזה רץ לי בצורה אוטומטית, בצורה שאני כמעט לא צריך לבצע שום שינוי. זה מה שטולרי מאפשר לנו לעשות. וכמובן ענן, כן? אז מטלאב יכול לרוץ היום בענן בצורה שהיא כמעט שקופה מבחינתכם, זה כמו שבחרתי את הפארלל לרוץ על מספר ליבות אצלי על המחשב, באותה מידה אני יכול לרוץ על הענן. וכל התמיכה שם מסביב, כן? מטלאב דרייב, כמו גוגל דרייב, כן? הדרך לשתף את הקבצים שלי ולהעביר אותם ולשמור אותם ולנהל אותם, זמין לכם דרך התוכנה. נושא של שליטה על בקרת משתמשים, על סורס קונטרול, וכל מה שאני אומר שקשור לניהול גרסאות, זמין לכם כחלק מהתוכנה. לא צריך להוריד כלום, לא צריך לשנות, לבצע שום דבר. חיבוריות מובנית ל-SVN, מערכות של SVN ו-GIT, שהן היום התוכנות יותר מובילות לניהול בבקרת תצורה, וגם אפשר לשתף וגם לקבל. היום אתם יכולים להיכנס ל-GitHub ולהוריד מודולים ואלגוריתמים שאנשים פיתחו, ואתם יכולים פשוט להשתמש בהם.
כי הם משתפים את זה. שיתוף של קוד עם אנשים אחרים. בסופו של דבר, לא תמיד עובדים בתוך סביבת מטה, וחלק רוצים לקבל את התוצרים שלנו, אז אפשר לשתף בעזרת יצירה של executables, אני יכול לשתף ספריות מסוגים שונים, בין אם זה C או C++ או Java או .NET או Python או כל סביבה אחרת, מטה יודע לדבר את כל השפות האלה. אנחנו יכולים לייצא דברים מתוך מטה כדי שיהיה אפשר להריד אותם בסביבה הזאת, וכנל גם בכיוון השני. אני יכול לקחת מודולים וספריות קיימות של הספריות האלה ולשלב אותם כחלק ממטלאב. אוטומציה. ככל שאני אגביר את התהליכים האוטומטיים האלה, ככה אני אגביל את יעילות העבודה שלי. אז אני יכול לייצר user interface, כן, ממשקים למשתמש בעזרת האפ דיזיינר. מי שמכיר את הגייד, שהיה עד לפני שנתיים פחות או יותר המוצר המוביל שלנו, אז היום כחלק ממטלאב יש לכם את האפ דיזיינר, שהוא, אפשר להגיד, הסביבה הטכנולוגיה מאוד מתקדמת שמאפשרת לכם גם בעתיד להריץ את זה בסביבה של ווב וסמארטפונים וכן הלאה, זה יהיה בדיוק אותו גוי שתפתחו, יהיה ירוץ גם שם. יצירה של דוחות בצורה אוטומטית. אף אחד לא אוהב לייצר דוחות, אבל בסוף צריך להגיש איזשהו דוח לטובת המנהל שלי, לטובת סרטיפיקציה, כל דבר אחר, אז אין בעיה, אז אנחנו נעזור לכם לבצע את התהליך הזה בצורה אוטומטית. תהליך של ייצור קוד שחסוך לנו המון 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 זמן, לא בתהליך של כתיבת הקוד, אלא בתהליך הבדיקה שלו. כי בסוף 90% מהזמן שאנחנו משקיעים בקוד, זה בווריפיקציה שלו, בלוודא שהוא עושה את מה שאנחנו מצפים שיעשה ולא שום דבר אחר. והחלק האחרון בנושא של deployment וconnectivity, אז סיפרתי קצת מקודם על כל הטכנולוגיה וכל הכלים, אז עכשיו בואו נדבר גם קצת על החומרה. עכשיו אנחנו נראים על חומרה, ויש לנו היום המון המון סוגים של חומרה שאנחנו רוצים לעבוד איתם. אנחנו מדברים על 4 צעדים שאני צריך לעשות כדי להיות מסוגל לרוץ על כל חומרה שהיא. הדבר הראשון זה מתוך מטלאב, פשוט לחוץ על הכפתור הזה של Get Hardware Support Package. כל מה שצריך, כל הכלים הנלווים, כל הטכנולוגיה הנלווית, הכל הוא בתהליך אחד של סטרימליין עבורכם. רק צריך להיות מחובר לאינטרנט, אני מוריד את הכל והכל נמצא אצלי על המחשב. הדבר השני זה להוריד את האדון, להתקין אותו, לבצע דיזיין לאלגוריתם, שזה אולי חלק שיקח קצת זמן, כן? אבל לבצע את הדיזיין המתאים, ולבסוף אני לוחץ על כפתור ואני מריץ את זה על גבי הטארגט. ומה זה הטארגט? מה זה החומרה הזאת שאנחנו מדברים עליה? זה כל החבר'ה האלה. מטלאב וסימולינק מדברים המון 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 חומרה. החל מחומרה שהיא לואו קוסט, כמו ארדואינו ורסברי פאי, כל החבר'ה שאוהבים לעבוד עם מטלאב בשביל הכיף בבית, זה בשבילכם. ארדואינו, רסברי פאי, אנדרואיד, מערכות המערכת הפעלה של אפל, של iOS, זמין וקיים עבורכם כחלק מסופורט פקאג'. עבודה עם DSP'ים או רכיבי מיקרו-קונטרולר של TI, Analog Devices, NXP, Intel, ST, ARM וכן הלאה, הכל זמין. כל מי שעובד בתחום של חומרה עם FPGA'ים ומערכות של System on Chip, יש כלים עבורכם, סטרימליין של כל התהליך הזה. אתם מתרכזים ברמת המודל ולא ברמת הקוד. PLC, אם יש פה כמה חבר'ה מהתעשייה, אז גם פה אנחנו תומכים במגוון רחב של יישומים. ותהליך שהוא ייחודי לחברת מרסוק, וזה בעצם שיתוף הפעולה עם חברה שם SpeedGoat, שבעצם מאפשרת לנו איזשהו תהליך של פתרון אחד כולל של תוכנה וחומרה ביחד.